שיסגרו את הבור הלו. ביוב שם. שיסגרו את הבור ביוב, הלו. כן, זה שישקו מעיריית רמת גן, שלום. כן, עם מי אני מדבר? שירן. שירן, שמעת על החדשות עכשיו? על הספארי? לא. אז רק שנייה. תדחו אותם שם שניים, תסגרו את הבור ביוב, תפעילו לחץ של צינור, אני כבר מגיע. אתם ברחוב שליד הספארי, נכון? כן. יש איזה בעיה עכשיו עם התנין, דיווחו על זה בחדשות כרגע, לא שמעתם? לא. התנינה שלנו השריצה עכשיו כמה גורים של תנין, כן. והם החליקו לתוך הביוב. אוקיי. עכשיו יש סכנה שהם יסחו ויצאו במערכת הביוב בתוך הבתים. אתה רציני? כן, מהקיור. עכשיו הבעיה היא, כמה קיורים יש לכם בבית? 1, 2 וג'קוזי. ג'קוזי זה לא טוב. תקשיבי, תסגרי קודם כל את הפתחים של הג'טים של הג'קוזי. קודם כל מהר, אני אחכה על הקו. יואו, ומה עושים אם יוצא תנין? יאכל אותי באלוהים? לא, זה קטן, זה שרץ קטן. הוא לא יכול לעשות כלום. למי אני מתקשרת? סליחה? אם יוצא ונגיד ויצא, למי אני מתקשרת? זה קרוקודיל 30 סנטים בערך. לא, אני איתך על הקו. אנחנו מפעילים תכף לחץ, והוא דרך הביוב הוא יצא באחד הבתים, וסביר להניח שזה אצלכם, למה הסתכלנו בביוב דרך המחשב, כרגע זה בניקוז אליכם. ברח תנין, הוא בניקוז אלינו הביתה. לא, תנין קטן, 30 סנטימטר. דרך אחד הפתחים של הזה. על האיסטר. טוב, נו, הפעלתם את הניקוז? קודם כל תראי שקודם כל הפתחים של הג'קוזי, תגידי אם הם פתוחים או סגורים. הפתח הראשי של הג'קוזי סגור. סגור, ככה, את תקשי קודם כל, תשימי מים בפנים, תמלאי את זה במים, כי גם פוחדים שהוא יטבע. אוקיי. שנייה. אז הפתח שלנו, שנכנסים דרך הג'קוזי, שהמים יוצאים ונכנסים? יפה, זה הפתח כרגע, תמלאי מים קודם כל, אל תסגרי את הג'קוזי. נו. תגידי לי שיש קצת מים, תפעילי את הברז כל הזמן. רגע. נו, הוא פועל. הוא פועל הברז. עכשיו, מה עם הקיור? יש לך קיור ליד הג'קוזי? כן. תראי קודם כל אם יצא משהו מהקיור. לא יצא משהו, אם על... תסתכלי על זה טוב טוב. אין כלום. זה לא, זה נראה לי רציני, באלוהים. תסתכלי רגע אם יש... מה קרה? תסתכלי רגע בתוך הקיור. הנה, הנה, הוא בכיוון שלכם עכשיו. רגע, תפעילו כאן את המחשב, הוא בכיוון שלכם עכשיו. איך אתם יודעים בכלל אם הוא בכיוון? יש לנו את הצינור של הביוב על המסך של המחשב, את ההשתקפות. באמת? על כן. טוב. גיא, בוא תראה משתנים בכיור. תראי אם יש שם קרוקודיל. לא, אין כלום. אין כלום. תראי, אולי הוא יוצא במטבח. הנה, הוא יוצא במטבח. מה זאת אומרת יוצא במטבח? הוא יוצא במטבח, בכיור של המטבח. מהר. תראה במטבח. דקה, אבל תראה. מהר המטבח, מהר המטבח. תקשי למטבח, מהר. אני רואה במטבח, אין. הנה הראש שלו יוצא, אני רואה את הראש. הלו, זה שישקו מעיריית רמת גן, אדוני, אל תפריע לנו. מה זה אל תפריע לנו? הלו, כן. אל תפריע לנו, אנחנו באמצע הלכידה, תן לי אותה רגע. לכידה אצלנו בתוך הזה, מה זה השטויות האלה? זה לא שטויות, אדוני, התנינה השריצה, עכשיו הגויים יחליקו לתוך הביוב, אנחנו מפעילים לחץ, זה יוצא אצלכם תכף בכיור. אבל... נו, אנחנו מסתכלים, אין שום דבר. אבל יש רשתות בכיור, איך זה יכול לצאת? אז זה יוצא, רק הראש יוצא, תראה אם הראש יוצא, שים שם יד רגע, הוא לא עושה כלום. לא, אין שום דבר. תכניס את האצבע רגע לכיור, תראה אם אתה מרגיש משהו, את הראש שלו. הנה, יצא? לא. בשירותים, הנה הוא בדרך לשירותים, תגיד לה בשירותים. נו, אני מסתכל, אין כלום. בתוך האסלה, הנה הוא יוצא. אני מסתכל. איפה אתה מסתכל? באסלה, בכיור, תוריד את המים מהר, תוריד את המים באסלה, תוריד אותם. נו. הורדתי. יופי, הוא יוצא במטבח עכשיו, הוא במטבח. איך תראה במטבח? מי זה? תראה במטבח, הוא יוצא עכשיו במטבח. הלו. כן. תן לי אותו, אל תפריע, אנחנו באמצע לכידה, זה שישקו מעיריית רמת גן, תן לי אותו דחוף. מה, אתה בא להסתלבט עלינו? אני אומר לו, לא נורמלי זה, הוא אומר לי תוריד במים. אתה רוצה תבוא לפה, אנחנו לא... תבוא לפה. מה זה? בוא לפה, בוא. רגע, זה משפחת קופולוביץ'? לא, משפחת יוסף, בוא לפה. אז טעינו, אוקיי, זה בדירה ליד. הלו. זה בדירה ליד, לא לידכם. זה גם אנחנו ליד הספארי. אז הנה הוא יוצא אצלכם עכשיו בכיור, אני רואה אותו. תוריד את המים בכיור מהר. מה אתה מביא את השכל? בוא לפה, בוא. תוריד את המים בכיור. כן, בוא לפה, בוא. הנה הוא יוצא, אני רואה את הראש שלו, תן לי את הבחורה רגע, מהר. איזה? הלו. כן. מה העניינים? בסדר, מה איתך? זה מהתוכנית של דידי הררי. די. כן. דידי. דידי! מה העניינים?